שלום עליכם, רבינו שלום עליכם. בואו אתם מזור, בואו הגענו לכותל, בכניסה לכותל. וואי וואי, כן? וואי רגע בעדינות, באמת. לא, אתה לא דחפת. לא חשוב, תשימי לי. לא חשוב, תשימי עלך ממני. איפה בתיה? אני הייתי, נכנסתי לפנייך, מה את רוצה? נו, אז איפה בתיה? מה את רוצה ממני? איפה בתיה? אני רשמתי פשוט את מספר האוטובוס. את מה? היית מצלמת. שעה. לא צריך מספר, את רצית זו. שעה גם רשמתי. אנחנו מתקתקות אותה, חצי שבוע הולכות הביתה, לא נשארים. איפה התקדמו? אוי אוי אוי, איזה מקום, איזה קדושה יש כאן, איזה קדושה. איזה קדושה. שרה, למה את ממהרת? תחכי. הופה. הכותל. מה בא לך?